אספר איזה סיפור מזעזע על רבי יצחק אייזק מקליף, שסבא רבא של יוסף יהושע, השתבח שמו, שרק אני גם אספר את זה פה ליוטיוב הקדוש, מה שנקרא. אז ברבי יצחק אייזק מקליף, הוא זה שסיפרנו עליו ביום שני, שהיה אותו ילד שהיה רואה אווזים, ואמרו עליו שהוא, אמרנו, אני אמרתי, שלא ידעו מי זה אותו ילד, אז ידעו מי זה אותו ילד. זה היה רבי יצחק מקליף, פלא גדול. הוא זה שניגן את הניגון על השכינה ועל הגלות. רבי יצחק אייזק מקליף פעם אחת, הוא התארח בשבת אצל אחד מהחסידים שלו, ונכנסה שבת, או לא נכנסה שבת, זה היה כמה דקות לפני שבת, זה היה ביום שישי, ופתאום, שם ישמור, עלה שם הגורן בלהבות. הוא שומע איזה צעקה, הגורן עולה בלהבות. זה סיפור שאני מספר, זה סיפור שנקרא אל תנסו את זה בבית. כן. בכללי זה חשוב להדגיש שכל הסיפורי חסידים, אם לא 99% מהם, אל תנסו אותם בבית. הם כולם בעצם סיפורים שהנקודה המרכזית היא להעביר את התדר. בדיוק, זה בדיוק מה שהם נתנו. לא לקחת את הדברים כפשוטם ולהיכנס בקיר ולנסות לעבור דרכו, אלא לנסות להבין את העומק של הדבר ואת המשל ואת התדר. אז הרבי מקליף, הוא רואה את אחד מהחסידים, הוא רואה אותו נכנס לפאניקה, מביא איתו דליים ועושה איתו, הוא אומר, אני חייב לרוץ לחבות מהר את השריפה. תפס אותו רבי יצחק מקליף ואמר לו, חכה רגע, חכה. אומר לו, מה קרה רבנו? אומר לו, אני רוצה לספר לך סיפור. רבנו, יש שריפה בחוץ. אומר לו, אני יודע שיש שריפה בחוץ. חכה רגע. מספר לך סיפור. מסופר על רבי זושה, הרבי רבי זושה, שרבי זושה הוא היה... רבי זושה הוא היה פלא גדול, כידוע. הוא ככה כבר מתחיל להרגיש לא נוח עם כל הסיפור הזה. יום אחד רבי זושה התארח באיזה מקום מסוים, ופתאום פרצה בו שריפה. וזה היה בדיוק בכניסת שבת שהדליקו את הנרות, והוא היה בקריאת תהילים, עמוק בתוך קריאת תהילים, ופתאום השמש צעק, חייבים לרפות, לתקן את השריפה, והתחיל לרוץ ולהתקל ונפל, והחליק, והשריפה המשיכה והמשיכה והמשיכה, והוא רק נכבט ונכנס מקיר לקיר ומקיר לקיר, עד שתפס אותו רבי זושה, אמר לו, עצור, שב. אמר לו, גם הוא אמר לו שישב. אמר לו, כן, גם אמר לו שישב. עד שהסכים לשבת, הסתכל רבי זושה ואמר, ושקעה לה, ושקעה השמש. ושקעה האש. כעבור שעה קלה הודיע להם שהשריפה נפסיקה מעצמה. סיפר רבי יצחק מקליף את הסיפור הזה ליחסיד שלו ואמר לו, לפעמים אם אתה מתיישב נכון ואתה נותן לדברים לשקוע בתוכך, אתה נותן לשריפה לשקוט מאליה. עברה שעה קלה והודיעו להם, השריפה הפסיקה מעצמה. לא עליי לקחת את כל האחריות של העולם, אבל כן עליי לקחת את האחריות שלי על עצמי. כשאני מאפשר את התדר שלי שיהיה תדר גבוה, אני אוכל להרים איתו כמה אנשים שהתדר הזה יאפשר. אבל ברגע שאני אבד את המקום הזה, אני אבד את הקשר ואת הקשב למשה רבנו שנמצא בתוכי. אספר לכם עוד איזה מעשה קטן, שגם אותו סיפרה לי אותו אשתי היקרה. מסופר על רבי אלימלך מליז'נסק, זכותו תגן עלינו, שבוודאי שגם הוא היה נשמת משה רבנו. רבי אלימלך מליז'נסק, בשנתיים האחרונות של חייו הוא כמעט לא אכל, ממש כמעט לא אכל. כמעט לא הכניס לפה שלו משהו לאכול. היו נסים להכין לו לאכול, הוא היה אוכל מעט מאוד. ויום אחד לפני שהוא נפטר, הבן שלו רבי אלעזר, מכין לו איזה משהו לאכול, ואומר לו, שמע בני, אני חייב להגיד לך את האמת, שאני לא יכול לאכול את האוכל שלכם. אומר לו, למה? אומר, כי זה אוכל גס ואב, והוא מוריד אותי.
אני לא יכול יותר להתעסק עם האוכל הזה, זה אוכל שהוא מוריד אותי, הוא עושה אותי עייף, הוא מרדים אותי, הוא מדכא אותי, ואני אוכל ממנו ממש מעט, כי אני יודע שזה מה שאתם יכולים לעשות, וחייב להגיד לך את הדבר הזה. אומר לו, פעם אחת בחיים שלי אכלתי אוכל מרים. אומר לו, מה, איפה זה היה? סיפר לו, פעם אחת הייתי באיזה אכסניה אחת, אצל איזה אישה אחת, אכסניה כזאת שנמצאת איזה פונדק, סיפר לו איפה זה היה, ושם אכלתי תבשיל בצק, בטעם גן עדן, פשוט בטעם גן עדן, וזה היה תבשיל מרים, זה היה מרים. סיפר לו את זה רבי אלימלך, ולא עבר זמן עד שהוא נפטר. בנו נשאר עם הרצון הזה להגיע לתבשיל שהוא בטעם גן עדן, פלא גדול. עשה את המסע שלו הבן רבי אלעזר, ויום אחד הוא הצליח להגיע לתוך הפונדק הזה. בפונדק הזה הייתה איזו אישה אחת, אמר לה, תגידי, אפשר להזמין בבקשה איזה תבשיל משהו? אמרה לו, שמע, עדיף לא לאכול אצלנו, אנחנו אנשים מאוד מאוד עניים, עדיף, אנחנו פחות עוסקים באוכל, אתה יכול לשים ראש פה. אמר לה, לא, אבל אין לכם משהו לאכול? אמרה לו, יש לנו, אני יכולה להכין משהו קטן מקצת בצק, אבל זה ממש מעט שבמעט. אמר לה, את זה אני רוצה, את הדבר הזה. אמר לה, זה ממש פשוט, לא, תני לי את זה, אני רוצה את זה, תני לי את זה. טוב, הלכה, הכינה לו את התבשיל, תבשיל בצק, משהו תמוע לגמרי. ישב, אכל את התבשיל בצק, ואכל ואכל ואכל, סיים את הצלחת, אמר לה, אפשר עוד מנה? אמר לו, בסדר. נתנה לו עוד, אפשר עוד מנה? כן. אחרי 3-4 מנות של התבשיל הזה, אמר, וואו, מה זה האוכל הזה? תגידי לי, מה שמת בפנים? תגידי לי את האמת. אמר, לא שמתי כלום. אמר לה, מה שמת בתוך התבשיל הזה? אמרה לו, טוב, אם אתה מתעקש, אני אגיד לך, שמתי שם את גן עדן. אמר לה, מה? אומרת לו, כן, וואה, זה פעם שנייה בחיים שאני עושה את זה, אבל. אמר לה, תספרי לי על הפעם הראשונה שעשית את זה. אמר לו, לפני הרבה שנים הגיעו לפה איזה שני ברנשים. היו לבושים בבגדים קרועים ומוזרים. היו מאוד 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 אנשים לא סטנדרטים. אבל אני הרגשתי, כשהם נכנסו, את הלב שלי מתחיל לדפוק. הרגשתי שם איזה אושר מהנוכחות שלהם. הם כאילו אנשים שהגיעו מגן עדן, אנשים עם ריח שאף פעם לא הרחתי, אנשים שהיה בהם אנרגיה שאף פעם לא הרגשתי, והם ביקשו ממני לאכול. אמרתי להם, אין לנו כלום, אנחנו אנשים מאוד דלים ועניים, היה לי רק תבשיל בצק, והם ביקשו אותו. אז הכנתי את התבשיל בצק ואמרתי לריבונו של עולם, אמרתי, ריבונו של עולם, אין לי אפילו תבלינים לשים בתבשיל הזה, אני מבקש ממך לשים את גן עדן בתוך התבשיל הזה, כי אלה אנשים שהגיעו מגן עדן, לא מגיע להם פחות. הבאתי להם את התבשיל, הם אכלו מנה ושתיים ושלוש, והתענגו מזה בדיוק כמו שאתה. והיום, כשהלכתי למטבח, ביקשתי את אותה בקשה שוב פעם, פלא גדול. אם אנחנו נבקש שגן עדן ייכנס לנו לתוך המאכלים, הוא ייכנס. אם אנחנו נבקש שגן עדן ייכנס לנו לתוך המערכות יחסים, הוא ייכנס. ואני צריך לבקש את זה. אני צריך לבקש את נשמת משה, את נשמת אדם הראשון, את נשמת דוד המלך, שאדם זאת להיות אדם דוד משה. ואדם דוד משיח. את נשמת משה משיח, שהוא מורכב מהמטעים שנטעו בגן עדן. נצר מטעי מעשה ידי להתפאר. בזוהר הוא אומר שהקדוש ברוך הוא, כשהוציא את אדם וחווה מגן עדן, הוא לקח אותם, הביא איתו, השאיר בחוץ כמה איחורים של העצים של גן עדן, נצר המטעים האלה. ואם אני מאמין באיחורים האלה, אני אוכל לטעת אותם בתוך המציאות של החיים שלי, להחזיר לאט לאט את התדר הגבוה שינחה לי את החיים. איזה זכות חברים, איזה מתיקות נפלאה. מה?
איזה נשמה אתה. תבורך, תבורך, תבורך. David.